נכבד, מועדים לשמחה, חגים מוזמנים לששון. איזה כיף להגיע ליום המסכם אחרי שבוע בן פורת יוסף, שכל כולו תורה. ובהזדמנות זו נאחל ברכת מזל טוב חמה ולבבית לידידנו היקר ונכבד בעל האכסניה, רבי אפרים, הולדת הנכד היקר, נכון? שבוע ייתן לו באיזשהם מעגלים של שמחות, אורה וברכה וזכות מלאך הברית יגן בעדו אלף המגן. אם כבר הזכרנו אליהו הנביא, זה פרפרה קטנה, משהו מדהים ביותר. הרי הגמרא אומרת במסכת ברכות, יש כמה מלאכים שיש להם כמה נגלות שהם עושים, יש להם כוח. מלאך מיכאל, כמה נגלות? אחד. שהקדוש ברוך הוא שולח אותו לשליחות, כמו שכתוב, היה אופה אליי אחד מן הסרפים. מיד הוא רץ. גבריאל אומרת הגמרא בשתיים. ואליהו הנביא בפרט יוסף, שהוא מגיע לאיזה ברית מילה, יש לו ארבע נגלות, כמו שכתוב בפיוט. הוא בארבע, עפיפתו. ולא עליכם, לא עלינו עד 120 בשורות טובות מלאך המוות, או שמונה, או לא עליכם בשעת מגפה, אחת. אז אליהו הנביא שהוא מגיע זה ארבע. זה מה שאנחנו אומרים, כהן לאל עליונו, פנחס הוא אליהו. כי אם אליהו, כמה זה גימטרי אליהו? זה 52. והוא קופץ ארבע נגלות, 52 כפול ארבע, כמה זה? בדיוק 208. פנחס זה גימטרי 208. אז לכן כהן לאל עליונו, פנחס, הוא אליהו, הוא לוקח ברוך השם ארבע נגלות. שמעתי פעם שאלה יפה מאוד, בשם אחד הגאון רבי יוסף לוי מאשדוד, למה הגמרא מביאה, אנחנו לא מלאכים, מה הגמרא מביאה את זה? מלאך מיכאל הוא באחד, מלאך גבריאל שתיים, אליהו ארבע, מלאך המוות לא הלכים שמונה או אחת, מה העניין? למה הגמרא מביאה את זה? אומרת, תדע לך, כל אחד צריך לשמוח בכוחות שהקדוש ברוך הוא נתן לו. אין מלאך מיכאל, גבריאל יגיד, למה מלאך מיכאל אחד ואני שתיים? אליהו הנביא אומר, למה ארבע וזה שלוש? כל אחד שמח במה? לא אומרים לבן אדם, למה לא היית כך וכך? למה לא היית רב עובדיה? כולם שואפים. אבל מה אומרים לבן אדם אחרי 120 שנה? למה לא היית? מה שאתה? היה צריך להיות איזה ספר עליך, איזה חידושי תורה עליך, למה לא היית? זה כביכול מלמד אותנו הגמרא. אליהו הנביא, דרך אגב, אם שמתם לב בהפטרה של שבת הגדול, מוזכר שם בלי וו. הנה אנוכי שולח לכם את אליה. איפה הוו, קהל קדוש ונכבד? כמה פעמים בתורה כתוב יעקב עם וו, יעקב מלא. אומר המדרש, מה עשה אליהו הנביא? מה עשה יעקב אבינו לאליהו הנביא? לקח ממנו בתור משכון את האות וו. אבל לא כל זמן שאתה לא בא לגאול את בניי, את עם ישראל, מה אני רוצה? אני רוצה שהמשכון של הוו יהיה אצלי, עד שבעזרת השם תגיע, אני אחזיר לך את הוו. לכן הנה אנוכי שולח לכם את אליה. עוד לפני שאליהו הנביא יגיע, זה אליה. שבעזרת השם הוא יגיע, מה יהיה? אליהו הנביא, בעזרת השם. הזכות מלאך הברית יגן בעדכם אלף המגן. פעם אמר לנו הרב לסרי, כמה כוסות שותים בליל הסדר? ארבע וחמישית זה אליהו הנביא. זה אחד כוס חמישית במקום יין שם סודה. אמרו, למה סודה? אמר, אם לא נראה אותו, לפחות נשמע את הגריפס. השם, בעזרת השם. יש שפע, הבריאות איתנה. דרך אגב, כל אמא שמביאה את התינוק שלה לברית, היא בשמחה או בססון, מה אתם אומרים? תודה רבה רבי אילן, השם ישמור אותך. תראה שתבואו, תחיית המתים. אה? למה, למה? למה קהל קדוש ונכבד, זה ססון או שמחה, אמא שמביאה את התינוק? יש שמחה ויש ססון. ידוע שהמלבים יש לו בתנך כמה מילים נרדפות שהן דומות אחת לשנייה. מה ההבדל בין שמחה לססון? הוא אומר משהו מדהים. שמחה זה בשביל אדם שמח. הוא נמצא באולם, כולם שמחים, הוא שמח כלפי חוץ. אבל בפנים, עכשיו הוא הגיע מהמנהל בנק, המצב אדוני, המצב לא טוב, המצב על הפ... מזל טוב שום רבי אפרים, מזל טוב. אנחנו מדברים על כבודו, על אליהו הנביא, שבא למעונכם ברוך השם. אדם שהוא שמח זה שמחה. אבל מה זה ססון? ססון זה שאדם שמח גם כלפי חוץ, גם כפי פנים. אמא שמביאה את התינוק, מה אבא אומר לפני שהתינוק, המועל מביא לו את התינוק? סס אנוכי על אמתך. זה הפסוק שאמר דוד המלך אחרי שהוא נכנס. למה הוא לא אמר שמח אני על אדבותיך? למה הוא אמר סס? כי ברית מילה הוא אמר, זה שמחה וססון, כמו שכבודו אומר. זה לא רק שהאמא שמחה או אבא שמח, אלא הם שמחים גם כלפי חוץ, גם כלפי פנים. רבי אפרים, מה כתוב על הכרטיס של הביקור של המועל? אתה יודע מה כתוב?
מילה שלי זה מילה. יש דבר שם. ויש לו ברוך השם גם ראיות חותכות. יש לו ברוך השם שהוא מועל טוב. אז יהי רצון שיתרווה השמחה במעונכם. ואליהו הנביא, זה השבוע, קהל קדוש ונכבד, לשמוח אחרי המימונה השבוע השלם. למה לא אומרים תחנון? כי זה הזמן, בעזרת השם, של אליהו הנביא שיתגלה אלינו במהרה. כמה מילתא דבדיחותא לפני שנתחיל, כמה רעיונות יפים, בעזרת השם. השבוע מישהו אמר לי, עשה קניות ברמי לוי. אתם יודעים, מי שעושה קניות ברמי לוי מקבל, אחרי 150 שקל מקבל אגדה בחינם. הבן אדם קנה מרמי לוי אגדה של פסח, פתח אותה, אין שם 10 מכות. הכל 9.90. יצחיק אותי ברוך השם, משהו מדהים. גם קהל קדוש ונכבד, משהו מדהים, לא יאומן ולא יתואר. הרבה ברוך השם נוסעים לגן חיות. הייתי שבוע, נכון? בלי ענרה, מה רבו מעשיך, השם מתי זה? אז היה לי שני סיפור על גן חיות, היה לי שכן, מה זה קמצן? פתח גן חיות, אמר כניסה 40 שקל, אף אחד לא בא. 30, 20, 10, אף אחד לא בא. אמר אף אחד לא בא, יאללה בחינם, רק הוא אמר חינם, באו כולם, אחרי שהתמלא 500 איש, סגר עליהם את הדלת, אמר יצא 600. ברוך השם קובינות, ברוך השם. זה השבוע של מה? של הפרנסה והשפע. סיפר לנו הרב לסרי השבוע, הייתה משפחה ממאה שערים, בן פרט יוסף באו, 12 ילדים, בן פרט יוסף, באו לספארי, רצו לראות שם איזה גורילה חדשה הביאו. אבל מה נעשה, הם באו באיחור, במקום 5, באו ב6:30. שלום, סגור. אמר לו, כפה עליך עד שבאנו מאה שערים. אמר לו, סגור. אמר לו, כפה עליך עד שבאנו משפחה שלמה ממאה שערים. הוא לא, מה, זה משפחה? אמר לו, כן. אמר לו, כניס הגורילה חייבת לראות את זה. השתפח שבא וחזר. כן, הרבה וכן יפרוץ. דרך אגב, מי שלא יודע, שבט לוי, הם היו המעט ביותר. למה קהל קדוש ונכבד? כיוון שהם לא יעבדו, חזק וברוך, כאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ. שבט לוי שלא ישתעבדו, אז אין להם את הברכה של כן ירבה וכן יפרוץ. מביא החתם סופר עליו השלום, אדם רוצה לפריה וריביה בפרנסה, בהצלחה הכל, כאשר יענה אותו. אם בן אדם לא יעבור ייסורים, אם בן אדם לא יעבור משברים, לא שווה הכלום. הנה אחד אמר לי השבוע, כל השבוע לצערנו סיפר לי, שהוא לא היה בקשרים טובים עם האישה. למה? כי הוא אמר לה בטעות, אתם יודעים, מהלכת של הניקיונות, אמר לה בטעות איזו מילה פוגענות, ובמקום איך אומרים להשקיט את האש, מה היא עשתה? החזירה לו לצערנו ליל הסדר, וכל השבוע הייתה אווירה לא נעימה. מה עושים? אמר לה, אני רוצה להגיע לפחות למימונה, ביה מופלטת שלה, אני לא זז. אמרתי לו כמה מילים בעזרת השם, והבאתי לו את המשל שמביא הבן ישראל. אני מכירים לו, אני כל שנה מביא את זה, אומר הבן ישראל אבא שלום, גם אם מילה לא יצאה טובה במקום, קצת שכל, קצת חוכמה, בן אדם יכול לתקן הכל. מכירים את המשל שהוא הביא? אומר, בבגדד היה אדם עשיר גדול, היה לו משרת, קראו לו ברוך הירש. הוא לא ברוך הירש, לך לשוק תביא כמה דברים להכין חרוזת. ממה מכינים חרוזת? אגוזים, תפוחים, אמונים, קצת סילן, קצת יין. שעה, שעתיים, שלוש, והבן אדם, והאדון עם ה-RPG עליו, רק הוא מגיע, יורד צרות, שעה לפני החג הבן אדם בא ברוך הירש, עם כל מיני דברים של החרוזת, אבל איך אומרים, את הנעשה אל נתקן, השעה כבר מיוחדת, מכילה מגבותכם מרוב עצבים, רק הוא נכנס, אמר לו, בהמה! הוא לא שדימה, הוא אומר לי, בהמה? הוא גם מעצבים, גם היה עצבני, אמר לו, אתה, כאילו הוא אמר לאדון שלו, אתה בהמה. הוא אומר, אני? איזה עקב? אדוני, תהיה פה כל השבוע, ממון השתת מופלטות וקוסקוס ושבן, ותברח מפה. מה זה ככה אומר לאדון? איך אומרים, היה נתק גדול שעה. אחרי כמה זמן האדון אומר לעצמו, מסכן, כמה התאמץ, אולי איך אומרים, תרח ועמל ולא, אבל איך אומרים, את הנעשה, אלה עלה לו רעיון, ברוך הירש. כשאמרתי לך בהמה, לא התכוונתי להגיד לך בהמה, בהמה זה ראשי תיבות, ברוך הירש, מה הבאת? זה ראשי תיבות. אבל לא גם אני שאמרתי, אתה לא התכוונתי אתה, אתה ראשי תיבות, אגוזים, תפוחים הבאתי. ואז ברוך השם משתבח שבו, נהיו בשקט ובשלווה, אומר קהל קדוש ונכבד. כל גולת הכותרת של הנס של יציאת מצרים, מה המיוחד שמה? למה עם ישראל הגיעו לדרגה של קירת ים סוף? בדרגה של אמונה ויאמינו בשם משה עבדו. למה? כשאדם הולך למקווה או אישה ניתרת לבעלה ברוך השם, מה הדבר הראשון שעושים? יורדים במדרגות, נכון? שיורדים במדרגות, אז נתארים. אין שום מקווה בעולם, אפילו התאורה ביותר, אפילו המפוארת ביותר, שאדם עומד זקוף, והמים באים עליו. יש דבר כזה, קהל קדוש ונכבד? אין דבר כזה. אתה רוצה להתאר מה אתה צריך לעשות קודם כל? לרדת ולהתכופף. הכנעה, היא מביאה לידי תארה. אם בן אדם יהיה ככה, לעולם הוא לא יגיע לידי קהל קדוש ונכבד, הכנעה. זה גולת הכותרת של מה של ויאמינו בהשם, ומשה עבדו לכן, קשי זיווגו של אדם, קרקיעת ים סוף, יהי רצון שכל הרווקים והרווקות זיווגים טובים, להקים בית נאמן וכשר. הייתי במועצה הדתית באשדוד, זוג בגיל 80 באו להירשם לנישואין.
אמרו לו, מה נזכרתם בגיל 80? מה נעשה, ההורים לוחצים? השתפר שמו, אף פעם לא השתפר שמו משהו. היה זוג לא עליכם בגיל 100, באו לרבנות להתגרש. אמרו לו, מה קרה, 100 שנה? אמר לו, היה לנו בני סכסוך, אבל חיכינו עד שהילדים ימותו, שלא היה להם טראומה. ברוך השם, איתו עכשיו אפשר. תראו, אל תאמין בעצמך עד יום עוד תחת 120. פעם היה איזה בחור נפגש עם קלה, אחרי כמה זמן היא אומרת לו, שמה, מצידי להתחתן, אבל מה הבעיה? מה הבעיה? אתה יודע מה הבעיה? אני גרה בהרצליה פיתוח. יש פה מרוקאים שלנו? קצת מרוקאים. יש מרוקאים? אתם יודעים, מרוקאים, איפה שהוא יהיה מרוקאי, הוא יהיה מרוקאי. היה לי שכנה בדימונה, מדימונה הביטבול קראו להם, עברו להרצליה פיתוח. שם הרצליה פיתוח זה כבר... והבן משחק למטה והוא זועק, אמא זרקי לי שנוויץ'. אז היא יוצאת מהחלום, פה בהרצליה לא שנוויץ', קריך, קריך. אז הוא צועק לה, אמא, קריך עם בטטה קשביעה. זה טבוע, כמה שיהיה. גם בהרצליה זה יהיה. אז היא אמרה לו, שמע, אני הרצליה פיתוח סוסייטי, ואתה מוכר פלאפל בשוק התקווה. ההורים שלי לא ירצו שמן, קרן הדרבה, זה דבר... אז מה עושים? אמר לו, לדאוג, תבוא מחר להורים שלי, תבוא עם חלוק של מכבי פארם, של כללית, תבוא בעזרת השם, ובעזרת השם תגיד להם, אתה רוקח בבית מרקחת, דקסמו, לא פטלגין, לא עליכם כל בעיה שיש, אני איתכם. למחרת החתן בא, במה כבודו מתעסק? אני רוקח כל מה שיש בעיה, שבעזרת השם רק בריאות. אני שכן מרוקאי בא לדוקטור, אומר לו, דוקטור, יש לי מים בברכיים, סיד בעצמות ואבנים בכליות. אומר לו, מה אתה רוצה, אישור בנייה? תופס הרבה בלעד רגע. למחרת בא, לא עליכם כל בעיה שיש כדורים דקסמול, עליי בלי מרשם. איזו חתונה הייתה, הדגים קפצו לבד הצלחות, צלם בהתנדבות, די-ג'י 40 תשלומים, רק שמה? שהתחתנו. יום אחרי החתונה, קהל קדוש ונכבד, האבא לא ידע שהחתן שלו חוזר לאן? לפלאפל, הוא לא ידע. איך אומרים, אין עצה ואין תבונה נגד השם. אבא שלה, של החיילה, נסע לתל אביב, היה רעב, לאן הלך? לחנות פלאפל. שלום בחור, תביא לי 9 כדורפה. הוא יש דמעק, רואה שזה החתן שלו. הוא אמר, חתן יעשה, אה? הביא לו 9 כדורי פלאפל, אמר לו, 3 בבוקר, 3 בצהריים, 3 בערב. שתי פעם שבו, לא שיק. זה קהל קדוש ונכבד גאולת הכותרת של מה? של קשי זיווגו של אדם כקריעת ים סוף. הראשון שנכנס לימי זה היה נחשון בן עמינדב. אבל מתי נקרא לו הים קהל קדוש ונכבד? כאשר הגיעו מים עד נפש. אומר הבן יהוידע משהו מדהים. כל אחד לפי הגובה שלו נקרא לו הים. הוא הגיע לגובה כזה נקרא לו הים. אבל אלה מאחוריו. תלוי כל אחד. ילדים בגיל 3, 2 צעדים, כבר מגיע המים לאף, נקרא להם הים. אדם ככל שהוא גבוה יותר, הוא צריך מה? אדם שהיום הוא נקרא בעל גאווה, מה קוראים לו אדם? עם אב גבוה. אומרים לבן אדם, אדוני, אתה רוצה שיקרא לך הים? אם אתה אב גבוה, יש לך עוד הרבה להיכנס עד שהמים יגיעו לפה. זה אותו דבר גם בשידוחים. לכן קשה זיווגו של אדם. כקיאטר, זה לא מתאים לי, זה לא לסלנג שלי, זה בכלל לא. עולם חיי נישואין, קהל קדוש ונכבד, זה עבודה. אחד אמר לי, הוא בא לרב, אמר לו, הרב, אני רוצה שידוך. אמר לו, תיסע לעמוקה, מי שם קבור? יונתן בן עוזיאל, עמוקה. אחרי שנה הוא בא לרב, אמר לו, הרב, אני עכשיו נוסע לרבי לב, בעל האיסורים. יש כל מיני איסורים לא פשוט. ואמר לו, הרב, השידוך שנתת לי, זאת משורש נשמתי? עקרה לי את הנשמה מהשורש, איזה השם מרחם. דרך אגב, אם הזכרנו עמוקה, שמעתי לרבי יעקב גלינסקי, רבי יעקב גלינסקי, אחד מהמגידים בדור הקודם, קודש קדשים, הוא היה תמיד מצחיק, מכניס כל מיני, זכותו יגיד, משהו מדהים, יש לו ספר והגדת להגיד, משהו מדהים. פעם אחת הוא ישב מתחת לעץ, הוא ישב מתחת לעץ, חיכה לאוטובוס, ומחילה מגבותכם בא שמה איזה יונה, עשתה עליו. זה סגולה לפרנסה, אומרים דווקא מרוקאים, אני יודע זה. אדם רגיל מה יגיד? יקלל אותה, מה עם מחשב? אתם יודעים מה הוא אמר? הוא אומר, תלמידים יקרים, אני יותר גדול מיונתן בן עוזיאל. למה? אומר יונתן בן עוזיאל, אומר את הגמרא מסכת סוכה, כל עוף, שהוא היה לומד כל עוף, מה היה? היה נשרף. אומר אני, שלומד כל עוף מעלי, עושה במכנסיים. שאתה פרשם או משהו מדהים, היה... למה זוג נוסע לעמוקה? למה זוגות נוסעים לעמוקה שרוצים שמה? לא מצאנו אצל רבי שמעון, רבי מאיר, דווקא מה? לעמוקה. יצחיק אותי השבוע איזה ברסלב ורבי שמעון. בא שם איזה ברסלב. אומר רבי שמעון, אם אתה נותן לי זיווג טוב השנה, אני מזכיר אותך אצל רבנו באומן. איזה תמימות. שידוחים, זה בדרך כלל קהל קדוש נכבד בעמוקה. מה מיוחד בעמוקה? עמוקה כשמה כן אי. מה עושים בעמוקה? יורדים למטה, זה עמוק. מה זה בא להגיד? בחור או בחורה שהולכים להתפלל על שידוך, תדע לך,
קודם כל, אל תדחה. לא, זה לא מתאים לסלק שלנו, זה לא משפחה שלנו, זה לא מתאים, לא. קודם כל, כמו שאתה יורד באוטו, כל המחשבות הולכות אחרי המעשה. אתה יורד, גם המחשבה שלך תעשה. בוא ננסה, אולי ברוך השם יש לנו מידות משותפות, אולי בעצם שם יצא מהשידוך הזה, בית טוב, לכן נוסעים קהל כדוד ונכבד, דווקא לעמוקה. שיר למעלות, אסע עיניי אל הערים, מאין יבוא עזרי? הרי המזמור הזה חיבר אותו יעקב אבינו שהוא הלך לחפש את השידוך. מה הוא אמר? מאין יבוא עזרי? מה זה עזרי? זה עזר כנגדו. מאין? רק אם אני אעשה את עצמי כאין וכאפס. אז קהל כדוד ונכבד, מה לומדים מפה? קשה זיווגו של אדם כקריעת ים סוף, ככל שתוריד את האף פחות, השם ייתן לך. אותו דבר גם קשה פרנסתו של אדם כקריעת ים סוף. לא, זה לא העבודה שלי, זה לא מתאים. דרך אגב, ראיתי בשם אחד הגאונים, שאדם מתפלל על שידוך או על העבודה, לא להגיד, אנא השם, שבעזרת השם זאת תהיה השידוך שלי, שזה יהיה העבודה שלי. כי אולי משמיים זה לא, אבל לפעמים בן אדם שמלחיץ מה קורה, אומרים משמיים ניתן לו, אבל לצערנו, לא יוצא מזה טוב. אין אדם נוגע במוכן לחברו אפילו, כי אם לא נדע. מה יגיד לרב, ריבונו של העולם? אם זה השידוך שלי, שבעזרת השם, השם יצליח אותי. אז אם אנחנו מדברים על אמונה, ואמונה כל כולה הכנעה, אתם יודעים, יש בבות. אתם יודעים מה זה בבות? יש בבות אמיתיים ויש בבות. פעם איזה אישה באה לי, בבא עם פתק. בבא תקרא את הפתק, המצב על הפנים, שלום, או שלום בית, או שלום לבית. פעם איזה אחד התקשר לי, דידום לו ז'קי, במילה אחת, איך השלום בית? הוא לא במילה אחת מצוין, הוא לא בשתי מילים, הוא לא אשתי לידי. פחד, אשתה פשוט. כבוד הרב, שלום בית, זה. שלום עליכם. פעם איזה אישה לקחה את האוטו של בעלה. בעלי כפרה עליך בשורות טובות, מה קרה? אני יודעת גם לנהוג באוטו וגם לקרוא בספר באמצע הנהיגה. מה נדברת? באיזה עמוד את עכשיו? הוא לא שם בעמוד חשמל. אשתה פשוט, צחיק אותי. פעם איזה אישה ככה סיפרו לי, לקחה את האוטו של בעלה, אחרי שהיה מתקשרת אל הבעלי, אל תשאל, מה קרה? עשיתי תאונה. אמר לה, כפרה עליך, את נשמעת טוב, אבל מה עם האוטו? הוא לא יודע, יש פה איזה שוטר תנועה, אמר לי שם של זמר יווני, טוטלוס. הכל הכל לקבל, הפח נשבר, ואנחנו נמלטנו. יש ביום בבות, אז איזה אישה בא לי, בבא עם פתק, בבא, תקרא את הפתק, המצב, לא טוב. הבבא בעיניו הקדושות מתעמק בפתק, אחרי 10 דקות מכניס לקיד, תגיד עם שושה, נכון יש לבעלך 8 חליפות ולבעלך רק 4? יש לך 20 וסטים ולבעלך רק 3, יש לך 40 זוגות גרביים ולבעלך רק 5, זה הבעיה והקרנה של שלום בית, שיש לך יותר בגדים מבעלך. הייתה המומה, איזה רוח הקודש, איך הוא יודע, כל מספרים, מהתרגשות הוציאה $1,000, בבא תעשה תיקון, והלכה. אחרי שהלכה שאלו אותו, בבא איך אתה יודע, כל מספרים, מדויקים. אמר לו, אתה עוד הבאה לי את הפתק של הניקוי יבש. השתפח, שבאתי, השתפח. אז איזה אדם בא לבבא, אם אנחנו מדברים על אמונה לפני שניגע ואיזה נקודה יפה מהאגדה, משהו מדהים. איזה אדם בא לבבא. התחיל להתווכח איתו, והבבא אומר לו, בגלל שהרגזת אותי, תוך שנה אתה מת. התגדל והתקדל, שמה, תוך שנה. הבן אדם מזלזל, ומי אתה? מי הוא? מה הוא? מיהו? נהיה כבר עדול, זוז. עוברת שנה והבן אדם חי. הוא אומר, אני חייב להראות לבבא שאני חי, הלך למחרת. בבא, עברה שנה ואני חי. בבא רגיל מה היה עושה? בוא נה, אני נכנע. אתם יודעים מה הוא אמר לו? אתה יודע למה הוא לא קרא לך כלום? כי אין לך אמונת החכמים. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. קהל קדוש ונכבד, הגמרא במסכת פסחים אומרת משהו מדהים, מ"ב. אמר רב יהודה, אישה לא תלוש אלא במים שלנו. כלומר צריך, כדי לאפות מצה, צריך מים שלנו, הכוונה שלנו, שישנו, שהיו כביכול, עם קור, איואה, להדגיש את הלמד, ישר כוח. הלוואי עלינו שנדע ככה טוב, אתם יודעים דקדוק טוב? מה יש לנו בדקדוק? רבי אפרים, מה יש לנו? רבי יניב. כמה צפתח, מה עוד? צריך, חיריק, סגול. הרב לסרי תמיד שהוא מגיע, חזק ובל בן פרט יוסף. הרב לסרי תמיד אומר, שאנשים לא זוכרים את זה, אז הוא אומר את הסיפור. יום אחד נסעתי לקובוץ, השוטר עשה לי שורוק, עשיתי חיריק, והשוטר פתח את הדלת, וחטף פתח את הרישיונות. אמרו לי, הקמץ קטן, למה אתה חולם בנסיעה? נהייתי סגול, מאותו יום אני שוונח. לקח לו את האיסה להזדמת. ברוך השם דקדוקים. אני מלמד גם ילדים לבר מצווה, ולהנערה, איך היום ברוך השם יש את המודעות הזו, בזכות איש מצליח, בזכות ממש, הרבה דברים. אתמול לימדתי תלמיד לבר מצווה, עולה שבוע הבא. אמרתי לו, תחזור אחריי. ברוך, ברוך. אתה, אני. איזה תמימות, משהו. עם ישראל, רבי אפרים,
השבוע הייתי פעמיים בכל המועד באיזה שני פארקים עם המשפחה, אני רואה בן אדם, תראו מה זה תמימות, אני יודע, תמיד הוא עם ספר, תמיד, אין מקום שהוא לא, אבל שם אני רואה אותו, איך אומרים, בלי ספרים, אמרתי לו, למה? הוא אמר לו, זה כתוב בפסח, אם אין קמח, אין תורה. אין קמח, לא אוכלים קמח. איזה תמיד. קל גדול ונכבד, אישה לא תלוש, אלא במים שלנו. ואומרת הגמרא, אמר רב מתנה, דרש רב מתנה, אין זה אנשי פפונאה, נכון? פפוניה, פפוניה, יש איזה מקום פפוניה. הוא אמר להם, אם לשים את הבצק רק עם מים שלנו. ככה רב מתנה דרש. למחרת מה קורה, קהל קדוש ונכבד? כל החצר של הבית שלו, מספר את הגמרא, הייתה עמוסה במה? במים שהאנשים הביאו. מה מתברר? הם מהתמימות שלהם, מה חשבו? מים שלנו, הכוונה, מים של הרב. אז הלכו לבית שלו, הביאו שם הכל ריק, כדי שהרב ימלא להם. שלנו ושלנו אותו דבר. אוי, וואלק. שהם מנוקדות אותו דבר. רק הלמד מודגשת. לא? בשתיהן הלמד מודגשת. גם בשלנו. איזה חידוש. גם בשלנו מודגשת וגם בשלנו נישנו בלילה מודגשת. וופס. תגיד את זה בדרשות שלך. חזק וברוך. אז באמת אדם פה חכם אינה בראשו. מתי זה שלנו או מתי זה ש... שלנו. איך התרגש. מביא הבן יהוידע קהל קדוש ונכבד משהו מדהים. רב רגיל, או הציבור רגיל, מה היו אומרים? מה הרב יותר גדול מאיתנו? למה דווקא המים שלו? מה, אני אין לי בית של תורה? אין לי בית של... נכון? אבל למה הגמרא מביאה את המעשה הזה? כדי לרמז שהתורה, מה רוצה יותר מכל? תמימות ותמימות והכנעה לדעת תורה. הנה, ברוך השם, השתבח שמו, הם יכלו לטעון כולם למה המים של הרב. ואז מביא בספרו חזון עובדיה של רבנו עובדיה יוסף על השלום, משהו מדהים, איזה שני מדרשים, כדי להמחיש אותם ונראה מה זה אמונה בדעת תורה. כתוב במשלי, או קהלת, נראה לי במשלי, לך אל הנמלה, עצל, רד דרכיה וחכם, כי אין לה קצין ומושל. לך אל הנמלה, מה מיוחד בנמלה? שהיא ברוך השם גם, היא יודעת שאין לה הרבה לחיות, אבל מה? היא חרוצה וזורעת ועומלת ואוספת. אבל מה אומר שלמה המלך? אין לה קצין ומושל. אין שם שוטרים ואין קצין ואין מושל כלום. הכל, איך אומרים, תעשי מה שאפשר. מספר המדרש מעשה ברבי שמעון בן חלפתא, אומר, אני רוצה לנסות. האם באמת אין לה קצין ומושל? מה הוא עשה? היה חודש תמוז חם. ראה שם איזה קן של נמלים. והוא ראה שם איזה נמלה יוצאת. מיד הוא שם את החלוק שלו על הקן, כדי לעשות צל ונמלים. הם אוהבו צל, הוא סימן אותה ביטו זוהר, והיא נכנסה בפנים. עכשיו הוא יודע שמה היא הלכה? להזעיק את כל הנמלים. בוא נעת, הם יכולות לצאת, יהיה צל. רק באמת הוא רואה שכולן יוצאות, מה הוא עשה? לקח את החלוק, הזיז אותו, ונהיה שמש. הוא רואה משהו מדהים, הרי היא זוהרת ביטו זוהר. כל הנמלים, כל הנמלות, מה עשו לה? התנפלו עליה והרגו אותה. הוא אומר, היינו דכתיב, זה מה שצודק שלמה המלך, אשר אין לה קצין, ומושל, אם היה קצין, אם היה מושל, מה היו עושים לה? מעצר בית, היו לוקחים אותה להערכת מעצר, היו עושים לה מהפכה משפט, אבל פה סיפר לי איזה מישהו, משהו, יש לי שכן שוטר. משהו, הזכרתי משפט, היה שם איזה שיקור שוטר, צועק באמצע הרחוב, באמצע העיר, מדינה על הפנים, מדינה על הפנים, מדינה. השוטר אומר לו, מה אתה צועק מדינה על הפנים במדינה שלנו? איפה הציונות פה? שם לו אזיקים, לקח אותו לבית משפט. מה קרה? הוא צועק מדינה על הפנים. השוטר היה פיקח, הוא שם לב שהבן אדם קצת. נמתין שעה. אחרי שעה אומר לו, תגיד למה אמרת מדינה על הפנים? אמר לו, השופט, נגיד לך את האמת? באנצית, כי לא התכוונתי על המדינה שלנו. הייתי בטורקיה בכל המועד, שבוע על הפנים אוכל. וגם עכשיו ביהודת אדמה יש שם מבצע. שמעתם על המבצע שיש עכשיו בטורקיה? בתי מלון. אוכל עלינו, מלון עליכם. השתבר שם הבא, מבצע גדול, שם הכל מחירים של רצפה, הכל משהו מדהים, שאיזה שם, שלא ייפגע אף יהודי, משהו מדהים, קהל קדוש ונכבד, לא יומן ולא יתואר. אומר לו, התכוונתי על טורקיה. אומר לו, מה אתה מדבר? השוטר תן לו 1,000 שקל דמי מעצר, ו-500 שקל, ומסכן שניהם יוצאים, אומר לו, השוטר איזה מרגיז, אני עשיתי את העבודה שלי, ומה יצאתי בסוף? נפסד. אז מה אומר לו? אמרתי לך מדינה על הפנים. השתבעת רגע זה. שחיקתי. אז רבי שמעון בן חלפתא בא לבית המדרש, אומר, צודק שלמה המלך, אשר אין לה קצין ומושל. מביא מרן רבינו ויהודי יוסף עליו שלום, משהו מדהים. הגמרא במסכת בבא בתרא, גמרא ידועה, מעשה ברבי יוחנן שדרש, מה הוא אמר?
עתיד הקדוש ברוך הוא להביא בעדות השם לשערי ירושלים, מלאכים עם איזה אבנים? קוראים לזה אבני אקדח, אבני חדקות שמשותייך, שכל אחת 15 אמה, איזה סוג מיוחד של אבני ספיר ואקדח, 7.5 מטר בישעיה, חזק וברוך. אומר לו אחד מהתלמידים, לגלג עליו, אומרת הגמרא, רבנו, היום יפה מאוד, אפילו כביצת בת היענה אפשר להשיג דבר כזה. אתה? אמר לו, וכי אני אמרתי מעצמי, יש פסוק, כמו שכבודו אומר בישעיה, ושמתי שער לחדקו, שמשותייך, הוא שער לאבני ספיר, ואני אומר פסוק. התלמיד, גם מהפסוק, הוא לא, איך אומרים, יצא. הפליג באונייה, לא פחות ולא יותר, תראי איזה קדוש הוא היה. מה הוא רואה? מלאכים בחוף הים, בתוך הים עמוק, מים נוסעים עליהם, אבנים בדיוק 15 אמה. שלום עליכם, מה זה המלאכים? אם יש לו זכות לדבר עם המלאכים, זה סימן ש... מה זה? אמר לו, בעזרת השם, מחכים, ממתינים, אנחנו בכוננות, יבנה בית המקדש, כל ירושלים, צודק רבי יוחנן, צודק. מיד עשה רוורס, בא באמצע השיעור לרבי יוחנן, רבי יוחנן יעצור, כבודו יעצור, מה קרה? בשורות טובות, זכיתי לראות את המלאכים, והרב צודק כל מילה. תלמידים יש כוח, הרב צודק. רב רגיל מה היה עושה? מברוק, וג'ל דווינה. מלאכים, מלאכים מצדיקים אותי. מיד מה עשה רבי יוחנן? הסתכל עליו חזק ובר ואמר, ריקה, אילולא לא ראה, לא היה מאמין. כאילו הפסוק, נתן עיניו בו ועשה אור, גל של עצמות. אומר רבנו יהודה, קודם כל הוא עשה לו חסד. אם הוא היה עושה אותו רק מת, היה מתרכב, צער של רימה ותולע. זה לפחות מה אומר רש"י, מה זה עשה אותו גל של עצמות? כשנים רבות, כאילו אין לו צער רימה ותולע לפחות. שואל רבנו עובדיה עליו השלום, שאלה, למה אותו תלמיד, כאשר הוא ראה מלאכים, זה לא חיזק לו את האמונה, עוד הקפידו עליו, למה להבדיל רבי שמעון מחלפתא, היה מותר לו לעשות את מה? את המבחן הזה עם הנמלים. אם פה מקפידים עליו על פסוק, גם רבי שמעון בן חלפתא מה היה צריך? אדוני, שלמה המלך כותב, זה אמת לאמיתה, אין מה לעשות, למה? אומר מילה אחת משנה פה את כל המשמעות. מה אמר אותו תלמיד, איך אמרנו? איך הוא הגיב לדברי הרב? לגלג עליו אותו תלמיד. אתה יכול לשאול שאלות, אתה יכול לתמוע, אבל אל תלגלג. לכן אנחנו אומרים כל בוקר, אין כאלוהינו, אין כאדוננו, אחר כך מה אומרים? מי כאלוקנו, אין כמלכנו. אבל קודם כל, לקבוע בחרצובות של מתכת, של פלדה, אין כאלוקנו, אין כאדוננו. קודם כל, אין. אחר כך, אחרי שאתה כבר בקי, אפשר לשאול מי כאלוקנו, מי כאדוננו. אבל אם זה היה הפוך, חד ושלום בן אדם היה קצת, נמס באמונה. אומר רבנו עובדיה יושב עליו השלום, יש שאלות. ואם אדם יגיד שאין לו שאלות, הנה, ליל הסדר, כל כולו שאלות. וכותב רבנו, רבי יורם אברג'יל, זכר צדיק קדוש לברכה, בשם הזוהר הקדוש, שהלילה הזה, מה מיוחד היה? שכל השאלות שבן אדם שואל כל השנה, הכל מתכפר לו בלילה הזה. אם יש לו אישה, שואל. יש לו ילדים, שואל. אם הוא לבד, מה אומר את המשנה במסכת פסחים? שואל את עצמו. ראיתם פעם בן אדם שואל את עצמו, שלום עליכם, מה שלומכם? ברוך השם. מה חדש? השתבח שמו. מה קורה? איפה מצאנו? הוא אומר, מה מיוחד? כיוון שהמטרה של הלילה הזה, כל שאלות שבן אדם שאל כלפי מעלה, כל שאלות, לפעמים אנחנו מקבלים תשובות, וראית את אחוריי ופניי, לא יראו, ראית אחרי כמה זמן, אבל בלילה הזה קיבלנו ברוך השם, זה מזכיר לי איזה ילד בא לאבא שלו, אבא אפשר לשאול שאלה? כן. למה המטוס בגובה כזה? אמר לו, לא יודע, בני נקפא לי, לא יודע. אבא, אפשר לשאול שאלה? למה העננים בצבע כזה? אמר לו, לא יודע, בני נקפא לי. אבא, למה רכבת נוסעה במהירות כזה? אמר לו, לא יודע, בני נקפא. אבא, אפשר לשאול עוד שאלה? זה לא מפריע לך שאני שואל אותך כל מיני שאלות? אמר לו, מה פתאום? אם לא תשאל, איך תדע? אמר לו, תעזור לי שאלה. בלילה הזה קיבלנו, מקבלים את התשובות בצ'יק. 4 קושיות, ומיד במשך כל ההגדה עד מוציא מצא, מקבלים ברוך השם את כל התשובות. מה זה מרמז לאדם? תדע לך, העיניים שלך והעיניים של הקדוש ברוך הוא כביכול, אמר לנו פעם הגאון רבי אברהם בן חמו מאשדוד, מי שמכיר. הוא אמר משהו מדהים, שאדם נוסע ללונדון, מה הדבר הכי מפורסם שם? שם הייתה... ביג בן, שם הייתה שעון. מה מיוחד בשעון שם? שהוא שם גבוה, רואים אותו מקילומטרים. הוא אמר, למה זה גבוה? הוא אומר דבר אחד, כדי שכולם יראו, אבל הוא אומר משהו מדהים, אתם יודעים למה זה גבוה? כי כל בן אדם, יש לו את האגו שלו, יסתכל בשעון שלו, זה לא אני טועה, שמה, כל בן אדם מה יעשה? אם היה לו גישה לשם, 9:10, זוז, 9:11, 9:40, זוז, שעון קיץ,
אם כל בן אדם היה, אף אחד לא היה נהנה מאותו שעון, כיוון שכל בן אדם, הוא אומר, תדע לך, השעון של הקדוש ברוך הוא, זה לא השעון שלך, זה גולת הכותרת, איזה זכות, איזה זכות, איזה זכות, מקבלים בברכת מורנו ורבנו, מגיד משרים, חזק הרבים ימים על ימי מלך תוסיף, ושנותיו כמו דוב הדור, מורנו ורבנו הגאון, רבי יהודה יוסף, ישאלית, שמסמך את הרבים. ימים על ימי מלך חג שמח, חג מבורר, תלבחו תשעדו, שבעזרת השם יהיה שפע וברכה, ובעזרת השם מחג המצות ניקח איתנו את כל השמחה לכל השנה כולה, וכן יהי רצון ונאמר אמן. תודה רבה להאזנה. שלום יוסיפו לך. עוד ינוב ולמצוות של מעלנים יהיו, איזה מרגש, איזו שמחה. כן, 5 דקות הרב גדעון מגיע. אז תן אתה. כן, 5-7 דקות. יש עתידי נשמה. צאתכם לשלום למורנו ורבנו, אדרי את ראשנו, מגיד משרים, מפיק מרגליות. אוטוטו בעזרת השם לפני הרב הגאון, הרב גדעון בן משה, שיחתום לנו את השבוע הקדוש הזה, את כל ימי חול המועד. יש לך כוח גדול, זה מרגש. הרב יוסף ישאלית הריגש אותנו עם הסיפור של התפילין והגורמט. ממש מרגש. אה? או, אומן הרגש. היה אדם בתל אביב, בא לבני ברק לקנות תפילין. אמר לו, שלום עליכם, תראי לי תפילין. אמר לו, הנה הבתים. איזה צבע הבתים? שחור. אמר לו, מה שחור? אנחנו תל אביב 2023, תן משהו צבעוני, קצת צצגוני. אמר לו, הלך למשה מסיני, שחור. אמר לו, והרצועות? אמר לו, מה שחור? תן משהו צבעוני. אמר לו, הלך למשה מסיני. אמר לו, כמה זה עולה? אמר לו, 1,200. אמר לו, קח, תביא קבלה. הוא לא אין קבלה, אמרתי לך הכל שחור. שבעזרת השם. יש שפע. וגם הנשים היקרות מכינות אוטוטו חלה בצורת מפתח. אומרים, זה סגולה לפרנסה. נכון? אחרי העיסה הראשונה של פסח. אז איזה אדם בא לרב, לו, אשתי הכינה חלה בצורת מפתח, אבל נשרפה לה בתנור. אולי לך פרנסה, אבל בשחור. שבעזרת השם, שפע. ברכה, בריאות איתנה, נורא מעליה, והשם יכוון אותנו לטובה, ומי שיהיה שמח בחג הפסח, יהיה שמח כל השנה כולה. כי עוד מעט נראה איזה גמרא מעניינת עד שהרב הגאון, הרב רבי גדעון יגיע. משהו מדהים ביותר, לפני שבועיים הייתה פריצה באשדוד, בבנק מזרחי טפחות, מי שמכיר. קורדי ומרוקאי, כל אחד לקח שק וברח. אחרי שבועיים שנרגע כל המצב, הקורדי מתקשר למרוקאי, אמר לו, שושו, מה המצב? אמר לו, ברוך השם, בשורות טובות. אמר לו, מה קרה? פתחתי צסק, 500,000 יצא לי. אמר לו, מה אתה עושה? אמר לו, עושה קניות עם האישה, שופינג, קצת לפנק אותה. אמר לו, הקורדי, מה איתך? אמר לו, תשאל, אני עצוב מאוד. אמר לו, מה קרה? אמר לו, איזה צג יצא לי, צ'קים חוזרים ואגרות חוב. אמר לו, אז מה אתה עושה עם זה? אמר לו, כפה לך, משלם את זה ליד ליד, מנע, זה השתבר, זה מה? כל מי שבא, שמשלם. ולמה אני אומר את זה? כי זה רק ההתחלה של הדרך. הגמרא מספרת, רבי יהודה בר אילאי. נכון, רבי יהודה בר אילאי פגשה אותו אחד מטרוניתה. אמר לו, רבנו, אתה כבודו מאיר פנים, רבי יהודה, כמו שאומרת הגמרא, היה כמלאך השם צבקות. אני יכולה להגיד לך למה אתה מאיר פנים? למה? איזה סיבות היא אמרה לו? או שאתה מלווה בריבית, או מחילה מגדל חס ושלום דבר אחר, את הדבר התמה, או שאתה שותה הרבה יין. ואדם ששותה יין, הפנים שלו, סיפרי לי איזה נהג, מונית, יש פה נהגי מונית משהו? עלו לו 3, רבי יוסף, עלו לו 3 שיקורים לאוטו. קח אותנו לרעננה. הוא ראה שהמצב על הפנים, התניעה, אחרי דקה דומה, אמר למה הגענו. הראשון מוצא לו 20 שקל, תודה רבה, השם ישמור אותך. השני, תודה רבה, 20. השלישי נתן לו סטירה. אמר למה סטירה? אמר לו, פעם הבאה תיסע מהר. השתבדנו על ידי, צחיק אותי. יש בארצות הברית, אלה ששוטים שם ויורים, קובויים שם. קובוי שם. אז אחד נכנס מבריטניה, אמר, אני חייב להראות שבריטניה זה... לקח מישהו, שם לו זית על הראש, לקח כמה מטרים, ירה בזית, כולם כפיים, what? מי אתה? I am Johnny, כולם כפיים, Johnny.
אחרי שהיה נכנס תייר מצרפת, אמר אני חייב להראות שצרפת זה, לקח מישהו שם לו תפוז על הראש, לקח כמה מטרים, ירה בתפוז, כולם כפיים, what? I am Tony, מקודם I am Johnny עכשיו, אחרי שהיה נכנס תייר ישראלי מאשדוד, חייב להראות את עצמו גם, לקח מישהו שם לו עוד לעת על הראש, מקדם בטיחות שלא יפשלות, לקח כמה מטרים, לא הלך עם הוריד לו את הראש. אמרו לו, what? מי אתה? I am sorry. מתנצל. אז היא אמרה לו, אמר לה, תהי בריאה, מה קרה לך? להלוות בריבית אסור, לגדל דבר אחר אסור. ואת אומרת לי שאני שותה יין? את הורדת המטפחת שקשורה לי במצח? בגלל שאני שותה ארבע כוסות ומתאמץ. מפה מוציא רבנו עובדיה יוסף עליו השלום, שגם אדם שקשה לו, יתאמץ. אבל הוא דוחה את זה כי כתוב, כל מקום שכתוב מעשה בחסיד, זה או רבי יהודה בר בבא, או רבי יהודה בר אילאי, ואם זה רבי יהודה בר אילאי הוא חסיד, מה זה חסיד? אדם שמחמיר יותר, אז זה לא הוכחה. בסוף הוא אמר, מי שיכול להטריח את עצמו כזאת לשתות ארבע כוסות, אמר לו, את רואה שכואב לי הראש, ממתי, אומרת הגמרא? מליל הסדר, עד הצרת, עד ליל שבועות, כואב לי הראש. רק אני שותה את הכוס של ליל השבועות, עובר לי הכאב ראש. ולמה אני חכה, למה אני מאיר פנים? כי כתוב חוכמת אדם, תאיר פנים. תשאלו שאלה קל קדוש לברכה, שואלו את זה רבי יהודה צד, כי הזכר צד וקדוש לברכה, בספרו כל יהודה, איזה שאלה? הוא אומר, זה משהו סגולי? כל שנה רבי יהודה בר אילאי, זכותו יגן עלינו ועליכם, שותה את הארבע כוסות, כואב לו הראש עד מתי? עד שבועות. מה בספירת העומר, בלג בעומר, הוא ישתה איזה כדור, או פטלגין, או דוקסין, זה לא עובר? למה זה כביכול? זה משהו סגולי, שמה? שאלה באמת יפה, הוא אומר משהו מדהים, רק כדי להמחיש לנו שאנחנו עדיין באמצע העבודה, רק התחלנו את העבודה. הוא אומר ארבע כוסות כנגד מה? והוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי. הוא אומר והוצאתי היה בליל הסדר, והצלתי היה, וגם הוצאתי היה, והוצאתי והצלתי וגאלתי. אבל ולקחתי עדיין לא היה בליל הסדר, כי מתי זה ולקחתי? רק במעמד הר סיני ולקחתי אתכם לי לעם. אומר רבי יהודה בר אילאי משהו מדהים, מוסר עשר בשבילנו. אומר, אני יודע לבדוק את עצמי, אם הייתה לי הכנה טובה, כל פעם סגולה, אני שותה בליל שבועות את הקידוש. אבל פי שיין בדרך כלל מזיק לי ואני שותה עובר לי כאב ראש, זה סימן שמה עשיתי עכשיו, השלמתי את מה? את הכוס הרבית, את הייעוד של ולקחתי. אז הוא אומר, תדע לך, פסח זה רק הקדימון וההתחלה של מה? זה לא הגמר. הרב דיבר על ביתר, נכון? הרב דיבר על גמר. פעם סיפר לי מישהו אוהב כדורגל לסיום, אוהב, היה גמר של נמלים ופילים, שמעתם על זה? לא. נמלים ופילים. מי מנצח, הנמלים או הפילים? אה? הפיל הראשון, 1-0, השני עם האוזן, 2-0, 3-0, 8-0, למי? והמאמן של הנמלים לחוץ עוד 10 דקות, הגביע הולך גם המשחק. אומר, אני יכול להכניס שחקן חיזוק. את מי הוא הכניס את המרבה רגליים? אמר לו, לך. לך בכוחך והושעת. 8-1, 8-2, 10-8 למי? לנמלים. באו אליו מערוץ הנמלים עם הגביע, אמרו לו מאמן, אפשר לשאול שאלה? אם ידעת שהמרבר גלם הוא שחקן גדול, היית מכניס אותו? לא מכניס אותו בדקה ה-8, אמרו שיהיה בריא 80 דקות, לקח לו לקשור את הסרוכים של הנעליים, כמה נעליים? אומר, בעזרת השם, אנחנו סופרים כל יום, עוד יום, עוד יום, אבל בעזרת השם שנגיע הבא עלינו לטוב החג השבועות, מה נגיד? וואה, פה הייתי חלש קצת בתפילה, כמו שהרב דיבר, פה הייתי חלש בשבת, עוד צרוך ועוד צרוך, והנה ברוך השם הגעתי למה? לגמר. כלומר, שאדם מסתכל לאחורה ואומר כמה, וזה אומר רבי סעדיה גאון עליו השלום, זה מה שכתוב, וספרתם לכם, ידוע שכל מקום שכתוב לכם או לך, מה זה? לשלך ולהנאתך ולטובתך, פסולך, התעשם משה רבנו מהשבירה של הלוחות, לך לך אברהם אבינו, אומר, מה וספרתם לכם טוב לנו? רבי סעדיה גאון הגיע לבית מלון. אבל אף אחד לא ידע שזה רב סעדיה גאון. שבוע שלם, המנהל של הבית מלון כאילו, אבל יום אחד התפרסם שרבי סעדיה גאון נמצא בעיר, מה עשו כולם? קבלת קהל. אומר המנהל של הבית מלון, מה קורה פה? אומר לו, הרב, זה רבי סעדיה גאון פה? מיד נשק לו את כפות הרגליים וליחך את עפר כפות רגליו. השם מאחים כבוד הרב, אתה בשבוע אצלי ולא? לא ידעת, רב רגיל מה היה עושה? היה שמח, היה... עם ישראל זה חוכמה, משהו מדהים. נכון, עם ישראל? נדבעים ונותנים. סיפר לי ספר. סיפר משהו מדהים, סיפר בא אליו איזה הקס של, של העדה האתיופית, השם ישמור אותם, קס, סיפר אותו, אמר לו, כמה עולה? אמר לו, חינם, אתה צדיק, אתה? למחורת בא רואה 100 זהובים על, על הדלת, היה שווה או לא? למחורת להבדיל בא אליו הקומר, אמר לו, אדוני, בחינם אתה קומר? למחורת בא מה הוא רואה? 100 מטבעות של זהב, בא הפיפיור להבדיל בין הקודש לחול, כל יום בא מה הוא רואה? 100 מטבעות של זהב, עד שהגיע יום אחד התור של הרב של השכונה.
שלום עליכם, אבל כבוד הרב בחינם, מה פתאום, אתה הרב של השכונה, למחורת הספר בא, רואה מהרבנים חגים בתור. עם ישראל ולהנרה, קדושים ותאורים. אומר לה, תדע לך, אתה נתבע ונותן. אתה ברוך השם מתכונן טוב, הקדוש ברוך הוא ייתן לך בעזרת השם, שפע וברכה. אין חג שאני לא מסיים עם הסיפור הזה עם רבי אמר בן עזרא, ממש בשתי דקות, שהוא מתאים קהל קדוש ונכבד בדיוק ליום הקדוש הזה של שביעי של פסח. שמעתם על רבי אברהם בן עזרא, נכון? קודש קדשים. הוא הגיע לעיר נפולי בערב שביעי של פסח, לאיטליה. היום עליך, איזה פיוט. הוא הגיע לשם, והוא בא לגבאי, שלום עליכם, איפה אפשר לאכול השבת? והגבאי ידע שקהל קדוש ונכבד, יש אחד מהשירים, שהשבת, החג זה התור שלו. יש פיטוסי, הוא השבת מהריח, אל תדאג, נגיד לו בעזרת השם, והשיר הזה כגודל או שרוק אין גודל, אפילו לעצמו לא יקונה דגים לשבת. מה היה עושה? הולך שעה לפני השבת, הולך לכל הבסטה שם, כל הדגים המחרטין, אשתו הייתה מבשלת אותם ומעבירים. אותו ערב שבת, אותו ערב חג, פיטוסי לא ידע שיש לו מה? אורח. אמר לי אשתו, אלה לכבוד שביעי של פסח, נקנה איזה דג גדול, קנה דג גדול, הוריד אותו בחצי מחיר, בדרך איפה הוא עובר? דרך בית הכנסת. בדיוק הגבאי אומר לו, כבוד הרבנו פיטוסי, השבת יש לך אורח. אמר לעצמו, איזה מרגיז, דווקא השבת שקניתי דג יש אורח. אשתי לא לדאוג, אני עוד פעם הולך לבסטה להביא כמה דגים סרדינים קרטין. נחביא את זה, את הדג הגדול במטבח. ניתן לאורח את השלושה קטנים, אחרי שנרדים אותו, אני ואת על קרבו. ורבי אברהם הייתה לו עין חדה, הסתכל על הדג, אמר בן פרת יוסף הערב, בשורות טובות. הגיע הליל שביעי של פסח אחרי התפילה, רבי אברהם אומר, בונה, הריח שיוצא מהסרדינים פה, איך אומרים, תרתי דה סתרי, לא מסתדר מהריח שיוצא מהמטבח. מה עשה אם אני אסדר את בעל הבית? אתם יודעים מה הוא עשה? לקח את הסרדין אחד, התחיל לדבר איתו ולשמוע. אמרו לו, בוא נה, אתה מחשב כבוד הרמה, אתה עושה, מדבר עם דגים. אמרו לו, מחילה, השבת זה שביעי של פסח. קוראים על קריאת ים סוף, קשה לי לעכל את זה. שנקרא היה, קשה לי, אני רוצה לשאול מישהו שהיה שם. הדגים שהבאת לי, הסרדינים, לפי הריח שיש להם, בטח הם היו בים סוף, זה לפני כמה מאות שנים. אמרתי, אני אשאל. שאלתי את הדג הראשון, היה ים סוף? אמרו, אני לא יודע, אבל יש לי אח גדול. תשאל אותו. שאלתי את הדג השני? אמרו, אני לא הייתי בטיול שנתי בצפון, לא הייתי. שאלתי את הדג השלישי, היה או לא? אמר, אני לא יודע, אבל יש לי אח גדול במטבח. תשאל אותו, יש דבר שבו בסלט. אומר רבי אברהם, תדע לך, אורח טוב מה הוא אומר? אורח טוב כל מה שעושה בעל הבית. לא עשה אלא למעני, וככל שאדם יזעק יותר מכל הלב, השם ייתן לו שפע. שמתם לב, כל השבוע חרשנו לסיום, על הודו להשם כי טוב, כי לעולם חסדו. שמתם לב שיש שם שינויים? מישהו שם? אוי וואלק, פעם ויזעקו, פעם ויצעקו, פעם ממצוקותיהם יצילם, פעם יושיעם. הדבר אומר דורשני, שנים אנחנו קוראים את זה ואומרים באמת, אומר הרב בידרמן, רבי אלימלך הצדיק, אומר משהו מדהים ביותר. הרי בתוך המזמור הזה ישנם ארבעה שצריכים להודות לבורא העולם. יורדי הים באוניות, אסירי עוני וברזל, מי שחולה, מי שהיה הולך במדבר. קהל קדוש ונכבד, אדם שהולך במדבר, והאדם שלא עליכם נשאר לו הרב סודה לבד עם, בים. אין לו מציל, אין כלום. למי הוא זועק? למי הוא צועק? 100%, הוא לא תולה על אף אחד, כי הוא יודע שהישועה 100%, זה נקרא ויצעקו. אם תשימו לב במזמור, ויצעקו על פעמיים כתוב, יורדי הים באוניות והולכי מדברות. למה? כי האדם שהולך, ספר לי האדם, נסע לאפריקה, אריה מולו, יש סיכוי להינצל? אריה, הוציא תהילים. רואי שגם אריה מוציא תהילים. הוא לא אריה, אתה יודע תהילים? הוא לא זה תהילים, זה ברכת המזון. השתבר שמו, אין סיכוי, אין סיכוי. אריה, שמי, סיפר לי איזה מרוקאי מסכן היה בהבטלה, אמר לה, הלך לגן חיות התנכי, אמר להם שלום, אני רוצה להתקבל, יש פה איזה עבודה, אולי האמת אין עבודה החזקה, אבל לא עליכם האריה מת, יש תחפושת שלו אם אתה יכול להיכנס בפנים, כל פעמיים ביום, הוא לא מאוד מדבר, אבל אני מפחד שלא יבוא איזה אריה אמיתי, אמר לו, אתה לבד פה, הוא נכנס לתוך התחפושת, פעמיים ביום, יום אחד הוא מרגיש שמתקרב אליו זה אריה, התחיל להגיד וידוי, אנא, י' ג' מידות, בדיוק מתקרב אליו אריה, אמר לו, גם אני מלשכת עבודה, השתבח שבבור אתם שני מהם. זה אריה קהל קדוש ונכבד, אם תשימו לב, גם במדבר, גם באדם שיורד לים, תדע לך שמה כתוב שם, ויצעקו. אדם שצועק מכל הלב, מה כתוב שם? ממצוקותיהם יצילם או יוציאם. יושיעם זה ויזעקו. הוא אומר משהו מדהים, אבל ויזעקו על מה זה כתוב? אסירי עוני וברזל, מי שהיה בבית האסורים, או האדם שלא עליכם היה חולה. מה מיוחד באדם שהוא חולה שיהיה בריאות לכל עמך בית ישראל ולכלא? מה מיוחד שם? אני השנה קראתי את המגילת אסתר לאיזה אחד מאשדוד שנמצא לו עליכם במעשיהו, בבית כלא.
באתי לקרוא לו מגילה, אמר לו, אני קורא למחרת. אמרתי לו, מה זה ירושלים? אתה אשדודי? אמר לו, אני מוקף חומה. שתי בעי צחיק אותי, שתי בעי צחיק אותי. סיפר לי מישהו, ראיתי אותו שתי סיגריות. אמרו לו, מה אתה מעשן שתי סיגריות? אמר, אני מעשן אחד, אחד אחי בבית סוהר, אסור לו לעשן, אני מעשן בשבילו, שומע כעונה. אמר לו, עלה, הנה, אחרי שבועיים רואים אותו רק עם סיגריה. אמרו לו, למה סיגריה? יש לך יצא מהכלא? אמרו לו, הפסקתי לעשן. משהו מדהים. אדם, אם תשימו לב, בבית האסורים ובכל, מה בן אדם אומר? השם, אם יוציאו אותי מפה, יוציאו. אבל אם לא יוציאו אותי, מה יקרה? יש לי התנהגות טובה, יש ניקוי שליש. פה בן אדם כבר לא צועק. מה הוא? רק זועק. תשימו לב, בדיוק ויזעקו. אומר, כשבורא אתה זועק אלה רק חצי, מצוקותם יושיעם. תהיה לך ישועה ארעית, אבל ישועה לתמידית לא יהיה לך, כי אתה צעקת אלה רק חצי. אותו דבר גם לגבי רפואה. אדם אומר, וואו, אבל שמעתי שזה תרופה, בא איזה רופא אומן, מסיח חלמים, פוקע חיבים, זוקף כיבובין, תהיה ישועה ממנו. אומר, כשבורא אתה זועק רק חצי, תדע לך שאתה לא תקבל את מה? את כל הישועה. וזה לסיום מה שאומר הרב הגאון, רבה של ירושלים הראשון לציון, מורן ורבנו רבי שלמה משה, אמר שליטה, יש את הפיוט של ידידי השכחת. ידידי, שכח את החנות. איזה פיוט. יש שם הבית שהרבה לא מכירים אותו. היש בלתך גואל ובלתי אסיר תקווה. אומר, מה זה? הוא הסביר משהו מדהים. היה אדם, היה לו ראש, מידה 70. עכשיו הוא רוצה כובע, כל הכובעים תלמידי ישיבות, כמה איזה? 50, 55. הלך לחיפה, אמרו לי ששם איזה מרתף, רק שם בעזרת השם תמצא את המידות האלה. הלך לשם, הוציא לו מאבק, בוא נראה לה כמו אונייה דל מרמרה. לעין רמה שהוא, מידה 78. אמרו לו שיהיה לך גם לשנים הבאות. אבל הגיע הזמן של מה? כמה זה עולה? 3,000. אמרו לו, מה פתאום? שעתיים ויכוחים? בא לצאת. אמרו לו, ודאי יוצא, לא תמצא עוד חנות כמוני. אמרו לו, גם אתה לא תמצא אדם עם ראש כמוני. שאתה בא, שאומר לך, אתה למה ש... אומר רבי יהודה הלוי עליו השלום, זה בדיוק מה שכתוב. היש בלתך גואל? לנו אין בלתך גואל, אין לנו בלתך. אבל הוא בלתי, אסיר תקווה. גם בלעדינו אין לך את מה כביכול, את מי לגאול, אז כביכול. אחד כביכול תלוי בשני, וזה מה שמתרץ הבן איש חלב השלום לסיום. למה אנחנו לוקחים בליל הסדר את המרור כורך? מה זה הכורך? לוקחים מצה ומה שמים שם? את המרור. מה העניין? הרי המרור, שואל הבן איש חי, זה זכר למרירות. ומצה זה זכר לגאולה. מה אתה משלב את שניהם? הרי שניהם תרתי דסתרי. הוא אומר, זה בדיוק כביכול אנחנו מדגישים את זה. ריבונו של העולם, אנחנו לא יכולים בלי הגאולה שלך, אבל גם אם לא היינו במרירות שנתת לנו, לא היינו זועקים, לא היינו צועקים, לא היית שומע, אוטומטית לא היית גאולה. כלומר, כדי להגיע לגאולה, מה צריך כאל קדוש ונכבד? בדיוק צריך את מה? את עשירנו וברזלי, רצון שבאיזה שם נזכה. ממונה, למה המרוקאים עושים ממונה? נכון, מבקרים אחד אצל השני? שמעתי משהו מדהים. יש פה עניין של בן אדם לחברו, הוא הראשון בימי העומר שעושים בן אדם לחברו. כל השבוע בן אדם מזמין את חברו לבית, בוא איזה אפריטיב. אבל בפסח כולנו יודעים שמה שיש מלא, חומרות, זה אוכל קטני, זה אוכל לא שרויה, לא אוכל, חד ושלום יש אנשים פגיעים שמה הוא יכול להגיד? בונה, למה הוא לא בא אליי? בגלל מה? יש איזה משהו, פגעתי בו, חלילה, הבן אדם בצער כל השבוע בגלל שחבר שלו לא רוצה לבוא אליו. מיד במוצאי המימונה מה עושים? מבקרים, הולכים אחד לתל את השני, למה? כדי להראות לו שחד ושלום מה שלא באתי אליך, זה הכל רק עניין של מה? הכל שאחד ושלום בן אדם לחברו, שלא תיפגע חלילה. פעם לסיום היה איזה אדמור. אתם יודעים מה זה טיש של האדמורים? מה זה טיש? שעושים קיגל ושולחן, עושים בליל שבת ובליל חגים. אז פעם איזה אדמור צעק באמצע הטיש, בולק! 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 בלק! בלק! אמרו לו הרב שדמק, מה זה בלק? אמר בלק ראשי תיבות, בא לי קיגל. הביאו לו קיגל, ואחרי שהוא אכל אמר בלעם! בלעם! אמר, מה זה בלעם? אמר בלעם ראשי תיבות, בא לי עוד מנה. הביאו לו עוד מנה, אבל אחרי שהרב אכל, אמר, בואו נגיד לכם את האמת, מה זה בלק ראשי תיבות? בית למד קוף מה ראשי תיבות, ואהבת לרעך כמוך. הוא לא אכל שתיבה, זה לא מסתדר. ואהבת לגמרי, זה וב למד חב, ובלק, זה לא מסתדר. מה אמר להם הרב? זה מה שרציתי להגיד לכם, בן אדם לחברו ואהבת לרעך כמוך, זה לא רק מתי שמסתדר, לא רק מתי שהוא טוב איתי, אני טוב איתו, גם מתי שהוא הזעיב לי פנים, גם מתי שאחד ושלום קינטר אותי ברבים, גם מתי, זה גולת הכותרת של הימים שאנו לצערנו נכנסים, על אבלותם של תלמידי רבי עקיבא 24,000, מה המיוחד שם? שלא נהגו כבוד זה לזה, לא כתוב 24,000 תלמידים, מה הגמרא אומרת? למה 12,000 זוגות? פעם שמעתי איזה משהו מדהים, ממש אותו מחכים לרב גדעון. למה 12,000 זוגות? מה זה זוג? מה זה זוג?
יש פעמון, יפה מאוד, יש פעמון, זה הענבל, ובפנים, זה בלי זה לא שווה כלום, וזה בלי זה לא שווה כלום. מה המטרה? שאחד יצלצל לשני. מה הייתה המטרה של ה-12,000 זוגות? שכל אחד מה יעשה? יפנק את השני, יפרגן לשני. אמנם אין לנו דרגה בדרגה הזו, קהל קדוש ונכבד, של תלמיד רבי עקיבא. אבל הזוג הזה כביכול המטרה, תקה את השני, תפנק אותו, תן לו. זה בגלל זה אומרת הגמרא 12,000 זוגות שכל אחד היה. אז מה המטרה שלנו בימים הללו? להאיר פנים לשני, לפנק, ואדם יראה בעזרת השם ישועות. אני אסיים בבדיחה מסכמת, שבעזרת השם כל מה שאדם עושה למען בן אדם לחברו, יראה ישועות מיד. אתם יודעים, תלמידים, תרגילים בצ'יק? אחד אמר לי, יש בשדה עוזיה, איפה שהטריפולטיים, זה גם פה טריפולטיים, לא? ארבע ספרות, כפול ארבע ספרות, יודע באלפית השנייה, זה משהו מדהים. 5,728 כפול 7,022, הוא יודע באלפית השנייה, זה משהו, יש לו ראש. אז היה רואה חשבון בשדה עוזיה, אמר, אם אתה עונה לתרגיל אחד, אני מקבל אותך למשרד שלי, משרד מפואר. כמה זה 7,022 כפול 5,748? אמר לו, 10,720. אמר, לא נכון. אמר, לא משנה נכון או לא נכון, אבל תראה איזה מהירות. אומר גם בן אדם, התכוון, לא התכוון, אבל המהירות שהוא יראה את הישועות בעזרת השם, השם ייתן לו בעזרת השם, כפל כפליים של גמרתו. ולכן לסיום, אני התחלתי בהתחלה לגבי קריאת ים סוף. מה מיוחד אמרנו בקריאת ים סוף? שעם ישראל כביכול נכנעו ובא עליהם הים. זה מה שאומר שלמה המלך, כמה עם הפנים אל הפנים, כן לב האדם אל האדם. מה מיוחד כמה עם הפנים אל הפנים? שהאדם מסתכל במים, אם הוא יזעיב פנים, הוא גם יראה את הזעיפות פנים. אבל אם הוא יראה חיוך, הוא גם... כמה עם הפנים אל הפנים, כלב האדם אל לב האדם. יש בן אדם שמזיב פנים לשני, לא מדבר איתו, אתה לא יודע מה. תסתכל עליו בתפילה, תסתכל עליו בשיעור, תדון אותו לכף זכות שהכל לטובה, הוא לא התכוון. מבטיח שלמה המלך שמה? שכמה עם הפנים אל הפנים, אוטומטית הלב שלו, גם יעקב אבינו שהשתחווה 7 פעמים, שנראה כאילו השתחווה לעשיו, כי הוא דן אותו לכף זכות, ובאמת מה עשיו עשה לו? שואל החתם סופר עליו השאלה, יש היום משהו יותר מודרני ממים כדי להסתכל, מה יש לנו היום? מראה, למה הוא לא כתב כמראה פנים אל הפנים? כן לב האדם אל האדם, למה לא מים? הוא אומר, תדע לך, מים צריך להתכופף כדי להסתכל במים. אבל מראה, להפך, ככל שבן אדם יותר, עומד יותר זקוף, הוא נכון? אם תסתכל על החבר שלך מלמעלה, אף פעם לא תגיע אליו. אבל אם תתכופף כמו למים, שאתה למטה, שומע, מקשיב, במיוחד בשלום בית, לפעמים אדם לא, לא, איך אומרים, לא חושב על האישה, הנה כמה אנשים עבדו ותרחו עד שמשמח אותן, לא לפלא שיש מצווה מדאורייתא, מה לעשות? לקבל מתנה, לתת מתנה לאישה. על ישכן, מה זה קמצן? קנה לאשתו, קרוקס וטרמפולינה. אומר, למה קרוקס? אומר, קרוקס זה עולה 2 ב-10, ואם לא תרצה שתקפוץ. יש דבר שבו קפצן. כמה הקדוש ברוך הוא כביכול נותן לכל חי וגרי לתת מתנות לאישה, כדי שבעזרת השם אדם יבין אותה, ואז יש שפע וברכה. יהי רצון שנזכה לך כשר ושמח, עוד אותו בעזרת השם מקבלים. דרב הגאון שם, יעדכנו אותנו שם, מה קורה? בעזרת השם, דרב הגאון, הגאון הגדול, רבי גדעון בן משה שליטה, בכל מכל כל וכן יהי רצון, ונאמר אמן. יום ליבשה נאבחו מצולים, שיר החדשה, בבא בבא, שם חוגעו, לא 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 לא, כולם, יום ליבשה, היי, לא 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 לא, שיר החדשה, יום בצר נרבנת ואלי נחמנת, לא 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 לא, יום בצר אוי ואלי נחמנת, לא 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 לא, לילה לא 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 לא, איפה כפיים? אין מילים, אין מילים, לא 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 לא, שירה, שירה חדשה, שירה חדשה, שיבחו גה כולם, שום ליבשה נאבחו מצולים, דרנננננני, לא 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 לא, לדוד שירו מזמור ביתו ביתו, לא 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 לא, יסודתו. מקבלים את מורנו ורבנו הגאון הגדול, הדיין המצוין, נטע נאמן, רבנו רבי גדעון בן משה שליטה. יחיד אל דאגו למרבבה, יברך לגברה רבה, אשר אתנה ושי האיבה באהבה וברוב חיבה באהבה,
שדיו יברך אותו וישמור בו וצאתו כל העם יוצאים לקראתו ויאמרו לו ברוך הבא ויאמרו לו